חושבת שחמסות עם מטבח אל יהוד וירושלים זה חרא ועוד כל מיני מיצגים שנמצאים פה לא צריכים להיות מוצגים כאן, בדיוק כמו שכתובת של מוות לערבים לא צריכה להיות פה. יש עניין של גבולות ברורים שהמכללה הזאת בעינינו חצתה. כבר כמה ימים שמתחוללת סערה של ממש בין כותלי מכללת ספיר ומחוצה לה. המשפט איטבח אל יהוד שנכתב על חמסה אותה יצר גל וולינץ אמן מעורר את זעמם של הסטודנטים מכל הקשת הפוליטית וגם חברי כנסת ושרים שלא מפסיקים להתבטא בגנות היצירה שנתלתה בתערוכה שנקראת איך לא, כוחה של מילה. בעינינו זה היה איזושהי סוג של הסתה. מיצג אומנותי שלא צריך להיות פה, כי הוא לא מתאים לרוח. אנחנו לא רוצים המכללה הזאת תייצג לנו את הדברים האלה. לעולם כולו יש יצר מאוד. האמנות היא, אחד מתפקידיה זה גם לעורר שיח, והיא מעוררת שיח. חבל שהם שמו לב רק לדבר האחד. ודווקא הדברים שמאוד משכו את העין של האנשים היו עבודות שבאמת כואבות, שבאמת עוקצות. אבל זו טבעה של האמנות, צריך לכבד את זה. מבחינתי זה לא אומנות, מבחינתי כי אני כיהודייה, זה לא משנה. לא, סליחה, לא ראית את התערוכה? אני ראיתי את החמסה. אני מציע שבואי תראי את התערוכה. אני לא מעוניינת לתת יד הדבר. היצירות התגלו עוד לפני שנפתחה התערוכה וכבר עוררו לא מעט ביקורת שעיקרה הגבול הדק בין אומנות לטעם רע. ומי שנתן יד לפרסום הזה שייתן את הדין, אל תוותרו. הגעתי לשדרות להזדהות עם המתנגדים לתערוכה, הגשתי תלונה במשטרת שדרות נגד נשיא מכללת ספיר, נגד העוצר ונגד שני האומנים. זה פגע בי באופן אישי. אני דור שני לניצולי שואה. לא יעלה על הדעת שב-2015 אני אשמע את זה כאן במדינת ישראל ויתנו לזה יד. משרד החינוך שמממן את המכללה ייתן לזה יד, יעבירו תקציבים למכללה. אתם מוצאים כרגע מעשה בלתי חוקי, מעשה אלים תוריד את זה ואל תיקח בעלות על מי שהגן עלינו. להזמין משטרה, כרגע הרביצו לי. אני חושבת שיש פה בתערוכה דברים נפלאים, ימניים ציונים ככל שיהיו, ודווקא בחרו מכל התערוכות לקחת את החלק הזה שהוא כל כך לא מייצג. מי שהשקיע דקה מזמנו לקרוא על העוצר ולקרוא על האמנים, מבין שכל העניין פה הוא להראות את הכוח של מילים, שמילים כוחן להרוג. הסיפור הולך ונהיה דרמטי אף יותר. לפני כמה ימים דביר קאלי, סטודנט ממכללת ספיר שראה את החמסה, החליט לעשות מעשה. הוא הוריד אותה ושבר אותה. למחרת היא הודבקה מחדש ונתלתה שוב. אני לא האמנתי שהיא תהיה ככה תלויה באופן חופשי. הייתי בטוח שכאילו יהיו שתי מאבטחים שעומדים סמוך אליה או בתוך איזה ארון זכוכית, ולא האמנתי שאני הבן אדם הראשון שהלך להוריד את זה. הייתי בטוח שזה המעשה שכל אחד יעשה. לאחר שעשה זאת כתב פוסט בפייסבוק שזכה לחשיפה רבה, ובו נכתב: אני לא גנבתי את המיצג, אני בהחלט הורדתי אותו מהקיר בבוז. אני בהחלט קראתי אותו לחלקים קטנים, סיימתי כבר שנה אחת בהצטיינות, אבל אני בספק גדול. האם אני בכלל מעוניין להמשיך ללכת בראש מושפל במכללה שהפכה להיות בית לטרור ומזמן כבר לא בית לקדמה, להשכלה ולשלום. ברגע שנתיר דבר כזה, בעצם נתיר גם במקביל את כל אירועי התג מחיר. כלומר, מספיק שיעשו עם זה איזה איתור וזכויות יוצרים, והתרנו את כל הקריאות של מוות לערבים ומוות ליהודים. למה לזרוק חומר נפץ כאילו במקום שהוא גם ככה רגיש? האומנים לא המציאו את הביטוי איטבח אל יהוד. האומן בא ומשקף את הביטוי הזה בתערוכה. וכשהוא מציג את זה בתערוכה, הוא מציג את זה באופן ביקורתי. הרי אף אחד לא מעלה על דעתו שהאומן קורא כאן לטבוח ביהודים. ואם אומן אחר היה מציג מוות לערבים כאן, ודרך אגב סטודנטים שלנו הגיבו בסטיקר דומה עם מוות לערבים, אף אחד לא חושב שהסטודנטים האלה קוראים למוות לערבים. אין ספק שהיוצר שביקש להיות אמן משפיע לעורר מחשבה, אולי דיון הצליח. בעניין הכישרון שנדרש, זה כנראה עניין של טעם.